שלושה דברים בסופו של דבר מתגלים. השמש, הירח והאמת. בסופו של דבר זה מתגלה, אתה מבין? לא היום, מחר, נו, תמשיך סובב את העולם, תמשיך, אין בעיה, יופי, יופי, יופי. בסופו של דבר, בבילה, סוף, אני אומר לך, אז אני אומר את זה לעצמי, לא לעשות שטויות, לא לעשות שטויות. אני סיפרתי, הייתי בדרום אפריקה, שני ישראלים, מסכנים, אנחנו נבקר אותם. מה קרה? הם באו לדרום אפריקה, ואתה מבין, ישר חופשים עליך, נשים כסף. אחי, מה ביתי בוכתות? ואז הם עלו על רעיון, שבארצות הברית יש קרוב למיליון מסעדות. מיליון מסעדות בארצות הברית. הם לקחו את כל הרשימה של המסעדות, ושלחו לכולם את המכתב הבא. אשתי ואני היינו במסעדה שלכם. מאוד נהננו. מאוד. אבל כשהמלצר בא לפנות הצלחות, נפל לו שם איזשהו חתיכה, והשפריץ לאשתי על השמלה. ושלחתי את זה לניקוי יבש. זו שמלה. זה עלה לי $20. $20. אני מצפה שזה, אתה יודע, אתם תכסו את זה. אתם תכסו את זה. נו, איזה מסעדה לא תכסה? תכפיל את זה במיליון. יאה! אבל מאיפה אני מכיר את הסיפור? אמרתי לך, באנו לבקר אותם. הם שסורגים, אחי. אז אני אומר, שלושה דברים בסופו מתגלים, אני אומר לך. שמש, ירח. אמת. ולכן להיות אנשים אמיתיים זה גם, זה כיף, תדעו לכם. זה כיף, אני אומר את זה לעצמי, הלוואי ואני אזכה לזה. כי אתה מרגיש רגוע. אם אתה מתחמן, אתה כל הזמן במתח בלי שתשים לב. אתה במתח. יתפסו אותי, לא יתפסו אותי, יראו אותי, לא יראו אותי, כאילו... אי אפשר ככה לחיות, זה לא נעים, זה לא נעים.